טוב, אני לא יודעת אם אתם מוכנים לזה, אבל הקיץ הגיע, ואם אתם אלה שלוקחים פגרה בחורף, אז הגיע הזמן להתעורר. ובדיוק בשביל זה הכנתי אימון שיעזור לכם לחזור לשגרה בהדרגה. האימון הזה הוא בעצימות בין נמוכה לבינונית, והוא יכול להתאים לכל אחד. בין אם אתם אחרי אימון מאוד עוצים ובא לכם אימון רגוע, ובין אם אתם בדיוק בדרך חזרה לשגרה, או אפילו מתחילים לגמרי עם ספורט. זו פעם ראשונה שאתם עושים ספורט. אז האימון הזה הוא בשבילכם. לכל תרגיל נתתי 40 שניות עבודה, אין הפסקה בין תרגיל לתרגיל, ותעשו לי טובה, תעשו לפחות 3 פעמים את כל הסרטון, מההתחלה ועד הסוף. ספרו לי איך היה, או כאן ביוטיוב, או בפייסבוק, או באימייל, מה שנוח לכם, אל תשכחו ללחוץ על הכפתור האדום, ועל הפעמון הקטן כדי לקבל התראה בכל פעם שאני מעלה סרטון חדש. זהו, שיהיה לכם אחלה של אימון, ספרו לי איך היה ונתראה בסרטון הבא. תרגיל ראשון, תרגיל הסקווט. אנחנו עומדים בפיסוק קצת יותר רחב מרוחב הגן, מעבירים ישבן אחורה ולמטה, משקל לכיוון העקבים, מכווצים ישבן בעלייה, לוקחים נשימה בירידה ובעלייה מוציאים את האוויר, שולחים הגן כל הדרך למעלה עד כיווץ של הישבן, ידיים מאחורי הראש יעזרו לנו לשמור על גב ישר, מבט כל הזמן קדימה, לשים לב שהברכיים לא חוצות את אצבעות כף הרגל, לשמור על בטן אסופה, גב ישר, לא לשכוח לחייך. עוד קצת, 6 שניות, 5, 4, 3, 2, 1, ולתרגיל הבא. תרגיל שני, מכרעים, לנג'ים, אנחנו שולחים את רגל שמאל לאחור, מעבירים משקל על האצבעות, שולחים ברך אחורית לכיוון הרצפה, יוצרים זוויות של 90 מעלות גם בברך הקדמית, גם בברך האחורית. שומרים על גב ישר, רגל קדמית, ברך בקו מקביל מעל העקב. אנחנו לא חוצים עם הברך את אצבעות כף הרגל. לשמור על גב ישר, מכניסים נשימה בירידה, מכניסים אוויר בירידה ומוציאים אוויר בעלייה. בטן אסופה פנימה, מבט כל הזמן קדימה, הקצב הוא איטי. אנחנו לא ממהרים לשום מקום, יש לנו עוד 6 שניות ואנחנו מיד עוברים לרגל השנייה. רגל שנייה, טוב, אין סיבה שאני אתן לכם את אותם מדגישים, פשוט רגל שמאל קדימה, רגל ימין לאחור, ואני אתן למוזיקה לעשות את שלה, כי חבל שאני אחפור לכם עכשיו עוד 30 שניות נוספות. אז קדימה, כל הדרך, לא לעצור, עוד בטן פנימה, עד הסוף. 20 שניות. קצב איתי, לא למהר, לדחוף את הרצפה עם העקב הקדמי. 10 שניות! 5, 4, 3, 2, 1, ותרגיל הבא. דדליפט, לשמור על הטוסיק שם, משוויץ לו למעלה, גב ישר כמו שולחן. אנחנו רוצים לשלוח את אצבעות כף היד לכיוון אצבעות כף הרגל, בטן אסופה פנימה, להרגיש מתיחה בכל הרצועה האחורית, ישבן, ירך אחורית, ואפילו את התאומים האלה, השוקיים. לקחת נשימה בירידה ולהוציא אוויר בעלייה ולכווץ ישבן פנימה. עוד 20 שניות, פחות מ-20 שניות. הנה, אתה כבר ב-15. לא לשכוח, מבט קדימה, לא להגל את הגב, גב כמו שולחן. פופיק לכיוון עמוד השדרה. עוד 5, 4, 3, 2, 1, ולתרגיל הבא. מונטין קליימבר, זה לקחת ברך לכיוון החזה, כמו מטפס ערים, אני לא יודעת למה, אבל ככה החליטו לקרוא לתרגיל. אנחנו לוקחים ברך ימין לכיוון מרפק ימין, ברך שמאל לכיוון מרפק שמאל. אם בא לנו אנחנו מגבירים את הקצב, אין לנו שום בעיה עם זה, כל אחד והקצב שמתאים לו, בטן אסופה פנימה, לא לשכוח לחייך תוך כדי 20 שניות וזה נגמר. אל תשכחו, כל תרגיל אתם צריכים לעשות לפחות 3 פעמים, או אחד אחרי השני, או את כל התרגילים, ואז את כל התרגילים, ואז את כל התרגילים. עוד 5, 4, 3, 2, 1, ולתרגיל הבא. תרגיל על הלכת להביא מגבת. בהצלחה. יורדים לרצפה. לא אומרת שיהיה שם כיף. פשיטת ירך, אנחנו עומדים בעמידת 6, שולחים רגל ימין ישרה ומתוחה לאחור ולוקחים נשימה. בהוצאת אוויר מנתקים את הרגל למעלה, מכווצים ישבן וכל הדרך חזרה. סך הכל 40 שניות עבודה של רגל ימין.
ומשם נעבור לעוד תרגיל על רגל ימין, ואז את הכל הצד השני. לכווץ את הישבן, אם זה מתחיל לשרוף, סימן שאתם עושים עבודה טובה. שימו לב שאתם לא קורסים לרגל שמאל, ששתי עצמות האגן מקבילות לרצפה, בטן אסופה פנימה, ולהוציא אוויר בהרחקה של הרגל. עוד 5, 4, 3, 2, 1, ולתרגיל הבא, ברך כפופה, אותו תרגיל, פשיטת ירך כשהברך כפופה לכווץ ישבן למעלה. עוד 30 שניות, ואחר כך הכל הרגל השנייה. לשמור על הגב שהוא לא יקרוס פנימה, בטן אסופה פנימה. צוואר בהמשך לעמוד שדרה, נרגיש כאילו אנחנו דוחפים את התקרה עם העקב למעלה. 10 שניות ונגמר. לא יהיה יותר. עוד 3, 2, 1. ורגל שנייה, הפעם הרגל ישרה. אני אשאיר אתכם להתאמן בלי הקול המעצבן שלי. ואת אותו תרגיל עם ברך כפופה עד הסוף. לא לוותר, לא לגנוב, לא לרמות. ולתרגיל הבא, חוברים לשכיבה על הגב כשכפות הרגליים מונחות על הרצפה, המגבת עדיין איתנו. התרגיל הזה נקרא ברידג', כמו גשר. מקבצים ישבן, מנתקים את האגן מהרצפה כל הדרך למעלה, לוקחים נשימה בירידה, מוציאים אוויר בעלייה, בטן אסופה פנימה, ידיים נחות על הרצפה. שימו לב שאתם לא דוחפים את עצמכם מהידיים ורק הישבן הוא זה שעובד. נעביר משקל על העקבים. עוד קצת. עוד 10 שניות. ואז נאתגר אתכם קצת. התרגיל הבא יהיה עם המגבת. מוכנים? ולתרגיל הבא. רגליים על המגבת, אנחנו מרימים את האגן למעלה, מקבצים ישבן, גוררים את המגבת קדימה, חזרה אלינו, וישבן חזרה אל הרצפה. זה נראה קל, אבל זה לא ממש קל. במיוחד כשאתה על הפרקט ולא על מזרון, אתה יכול להחליק. בטן אסופה פנימה, להוציא אוויר, וחזרה. פחות מ-30 שניות, קטן עליכם, אל תוותרו עכשיו. נקבץ ישבן. עוד צעת, עוד 10 שניות. 5, 4, 3, 2, 1, ולתרגיל הבא. תרגיל בטן, אלכסונים, יד ימין פרוסה, רגל שמאל פרוסה, אנחנו לוקחים נשימה ובהוצאת אוויר מגיעים עם אצבעות כף יד ימין לאצבעות כף רגל שמאל. שמים לב שאנחנו מביאים אצלעות ימין לכיוון אגן שמאל. להוציא אוויר בעלייה, לכווץ בטן פנימה, עוד 20 שניות עבודה, ומיד לצד השני. לקלף את השכמה מהרצפה, להוציא אוויר, מבט קדימה, לשמור על צוואר ניטרלי. אם אנחנו מדביקים את הסנטר לחזה, סימן שאנחנו עושים כפיפות צוואר, ולצד השני. יד שמאל על רגל ימין. אותו דבר, לקלף את השכמה מהרצפה.
צלעות שמאל לכיוון ירך ימין. נוציא אוויר בעלייה. עד הסוף. תרגיל אחד לפני האחרון. יש לכם עוד 20 שניות עבודה. עד הסוף. עשר. חמש, ארבע, שלוש, שתיים, אחת, ותרגיל הבא ואחרון, עלייה לנר. שימו לב שאתם לא נעזרים פה בידיים, ובאמת הבטן מבצעת את רוב העבודה. אצבעות לכיוון הרצפה, אנחנו מציירים מין חצי עיגול, ומקפיצים את הישבן למעלה, בעזרת הבטן בלבד. בטן אסופה פנימה, נדחוף את התקרה. ולאט לאט כל הדרך חזרה. שימו לב אם אתם מצליחים לשלוט בירידה. להוציא אוויר בעלייה. לקחת נשימה במנוחה. 10 שניות אחרונות וסיימתם, ואז אתם עושים את זה שוב ושוב. 5, 4, 3, 2, 1, ונגמר האימון.